מבחן מעט, קיץ 1999, שאלה מספר 2. נתונים 6 נגדים שמחוברים למקור מתח כמתואר באיור. נתון על קי הנגדים R11 אום, R24 אום, R32 אום, R44 אום, R54 אום ו-R65 אום. בסעיף א' שואלים מהם הנגדים השקולים המחליפים את המשולש של R2, R3 ו-R4 בכוכב. בסעיף ב' שואלים מהו היחס הזרמים שיעברו בהתנגדויות R5 ו-R6. בסעיף ג' שואלים מה צריכה להיות התנגדות של R5 כך שדרך נגד R4 לא יזרום זרם. לפתור את התרגיל. בסעיף א' שואלים מהם הנגדים השקולים המחליפים את המשולש שמורכב מ-R2, R3 ו-R4. בנגדים שמרכיבים את הכוכב. נהפוך את המשולש לכוכב, נוציא אותו מחוץ למעגל, נסמן את הצמתים כצמתים 1, 2 ו-3 ונרשום את הערכים של הנגדים R2, 4 אום, R3, 2 אום ו-R4, 4 אום. על פי הנוסחאות שהופכות את המשולש לכוכב, R1 שווה למכפלת שני הנגדים שצמודים לצומת 1, כלומר R2 כפול R3, חלקי סכום הנגדים, כלומר R2 ועוד R3 ועוד R4. נציב את הערכים, נקבל ש-R1 שווה ל-4 כפול 2, חלקי 4 ועוד 2 ועוד 4. במונה יהיה לנו 4 כפול 2 שווה ל-8, במכנה 4 ועוד 2 ועוד 4 ייתן לנו 10. לכן R1 יהיה שווה ל-0.8 אום. בצורה דומה R2 שווה למכפלת שני נגדים משני צדי הצומת, כלומר R3 כפול R4, לחלק לסכום הנגדים R2 ועוד R3 ועוד R4. נקבל במונה 2 כפול 4, יקיע המכנה 4 ועוד 2 ועוד 4. לכן R2 יהיה שווה ל-2 כפול 4 זה 8, חלקי המכנה 4 ועוד 2 ועוד 4 שזה 10. R2 יהיה שווה 0.8 אום. ההתנגדות R3 שווה למכפלת שני נגדים הצמודים לצומת 3, כלומר R2 כפול R4, חלקי סכום הנגדים, כלומר R2 ועוד R3 ועוד R4. לכן במונה יהיה לנו 4 כפול 4, חלקי המכנה 4 ועוד 2 ועוד 4. 4 כפול 4 במונה ייתן לנו 16, חלקי 4 ועוד 2 ועוד 4 שווה ל-10, לכן R3 יהיה שווה 1.6 אום. בסעיף ב' שואלים מהו יחס הזרמים שיעברו בהתנגדויות R5 ו-R6. נשרטט את המעגל ונמצא את הזרם I5 ו-I6 לפי זרמי חוגים. מתח המקור U שווה ל-100 וולט, אין לנו חשיבות לגודל המתח מכיוון שיחס הזרמים לא משתנה כאשר נשנה את גודל המתח. נסמן את זרמי החוגים I1, I2 ו-I3 ונסמן את הכיוון של מקור המתח U. נרשום את המשוואה של חוג מספר 1. סכום הנגדים בחוג מספר 1, 1 ועוד 2 ועוד 5 נותן לנו 8. מינוס הנגד המשותף בין חוג 1 לחוג 2 מינוס 2 אום, והמשותף מחוג 1 לחוג 3 הוא 5 אום, לכן נרשום מינוס 5. בחוג מספר 1 יש לנו מקור מתח של 100 וולט בכיוון החוג, לכן זה יהיה שווה ל-100. המשוואה השנייה לחוג 2, המשותף בין 2 ל-1 הוא 2 אום, לכן נרשום מינוס 2. סכום נגדים בחוג מספר 2, 2 ועוד 4 ועוד 4, ייתן לנו סך הכל 10 אום, והמשותף בין 2 ל-3 הוא 4 אום, לכן נרשום מינוס 4. אין לנו מקורות מתח בחוג מספר 2, לכן נרשום שזה שווה ל-0. המשוואה של החוג השלישי, המשותף בין 3 ל-1 הוא 5 אום, לכן נרשום מינוס 5. המשותף בין חוג 3 לחוג 2 הוא 4 אום, לכן נרשום מינוס 4.
וסכום לגדים בחוג מספר 3, 500 ו-4 ועוד 4 נותן לנו 13. אין לנו מקורות מתח, לכן נרשום 0. נקבל את 13 זרמי החוג. I1 חוג 21.51 אמפר, I2 חוג 8.68 אמפר, ו-I3 10.94 אמפר. נשרטט את שלד המעגל ונשלים את חישובי הזרמים בשלד. תחילה נרשום את זרמי החוג שמצאנו, את I1 בכיוון השעון מכיוון שהוא חיובי, את I2 בכיוון השעון מכיוון שהוא חיובי, ואת I3 בכיוון השעון כי גם הוא חיובי. הזרם דרך נגד R3 הוא הפרש הזרמים בין I1 חוג ל-I2 חוג, כלומר 21.51 פחות 8.68 אמפר. ייתן לנו 12.83 אמפר כלפי מטה, מכיוון שהזרם שנכנס לצומת גדול יותר מהזרם שיצא מהצומת. הזרם דרך נגד R6 יהיה שווה להפרש הזרמים בין I1 חוג ל-I3 חוג. מכיוון שהזרם I1 חוג גדול יותר מ-I3 חוג, לכן הזרם דרך נגד R6 יהיה כלפי מטה. גודלו יהיה שווה ל-21.51 פחות 10.94, ייתן לנו 10.57 אמפר. הזרם דרך נגד R4 יהיה שווה להפרש הזרמים בין I2 חוג ל-I3 חוג. מכיוון שהזרם I3 חוג גדול מ-I2 חוג, לכן הזרם בנגד R4 ילך ימינה לכיוון הצומת. גודלו יהיה שווה ל-10.94 פחות 8.68, ייתן לנו 2.26 אמפר. מתוך השלד קיבלנו שהזרם בנגד R5 הוא 10.94 אמפר, והזרם בנגד R6 10.57 אמפר. לכן היחס בין הזרמים יהיה IR5 לחלק ל-IR6 יהיה שווה ל-10.94 לחלק ל-10.57, ייתן לנו יחס של 1.035. בסעיף ג' שואלים מה צריכה להיות התנגדות R5 כך שדרך נגד R4 לא יזרום זרם חשמלי. כדי שלא יזרום זרם דרך נגד R4 צריך להתקיים גשר וינסטון מאוזן. התנאי לגשר וינסטון מאוזן שהיחס בין נגד R3 ל-R6 צריך להיות שווה ליחס בין נגד R2 ל-R5. לכן R5 צריך להיות שווה ל-R2 כפול R6 לחלק ל-R3, כלומר 4 כפול 5 לחלק ל-2. 4 כפול 5 נותן לנו 20, לחלק למכנה 2 ייתן לנו ש-R5 שווה 10 אום כדי שהגשר יהיה מאוזן.